בוקר טוב, צהריים טובים כבר. שאלה אם שומעים אותי, בדרך כלל 38. שומעים אותי שם בסוף? שומעים. בסדר, אבל זה יותר טוב. אנחנו נמצאים בין המצרים. חז"ל אומרים לנו שהתיקון הגדול זה לעסוק בימים הללו בארץ ישראל, בקדושתה של ארץ ישראל, ונשתדל אנחנו גם כן לעסוק קצת בעניינה של ארץ ישראל, קדושתה של ארץ ישראל, אבל מהכיוון של שנת השמיטה הקריבה, שנה הקריבה באה עלינו לטובה, תהיה שנת שמיטה, ולהסתכל על הדברים מהכיוון הזה. אני אנסה לדבר בזמן אני מבין שאין אחריי שיעור, נכון? אני אנסה לדבר על שני נושאים. נושא אחד זה הפירות של ארץ ישראל, נושא שני הגבולות של ארץ ישראל, וזה אני רוצה לדבר גם בייחוד בהשפעה של פרשת השבוע הקרבה, פרשת מסעי, שיש בה את גבולותיה של ארץ ישראל, ואני אנסה לעמוד ולהסביר את הדברים כפי שהם. השנה השביעית, שאם ירצה שם תהיה שנת השמיטה הקרבה, היא אנחנו יכולים ורוצים לזכות בקדושתה של השנה הזאת. הדבר הראשון שאדם יכול לעשות בשנה השביעית זה קדושת שביעית. ולמה אני מתכוון? אני מתכוון לומר כך, יש לנו בפירות והירקות של שנת השבע, של שנת השמיטה, שני חלקים, חלק עם קדושת שביעית, חלק ללא קדושת שביעית. איזה חלק יש לנו עם קדושת שביעית, איזה חלק יש לנו ללא קדושת שביעית? החלק שיש בו קדושת שביעית, אתם יכולים לראות את זה כאן, הם הירקות. כל הירקות שנזרעים בשנה השישית, זאת אומרת השנה תשע"ד, עד ראש השנה תשע"ד, 3 ימים לפני ראש השנה, אבל אני לא נכנס לדיון הזה, כל הירקות שיזרעו בשישית וילקטו בשנה השביעית. מה הכוונה וילקטו בשנה השביעית? הכוונה היא בתחילת תשע"ה, כל הירקות הללו יהיו קדושים בקדושת שביעית. הם יכולים להיות קדושים בקדושת שביעית, נגיד הם לא תמיד יהיו קדושים בקדושת שביעית, הם יכולים להיות קדושים בקדושת שביעית אם יהיה להם את התנאים שזה גדל בקרקע של ישראל וזה לא באיזשהם תנאים מסוימים, בתחת גג או דברים מהסוג הזה. אם זה יעמוד בכל התנאים הרגילים, כל הירקות שיזרעו בשנה השישית, תשע"ד, וילקטו בשנה השביעית, תשע"ה, הם יהיו קדושים בקדושת שביעית. כגון, מה זה יכול לקרות? זה יכול לקרות בגזר, תפוחי אדמה, בצל, עגבניות, מלפפונים, פשוט כמעט כל הירקות, חוץ מתבואה. בתבואה ודברים כאלו, שם לא הולכים לפי לכיתה, אלא שם הולכים או לפי שליש או לפי השרשה, לפי המשנה בראש השנה. אבל באופן כללי, ברוב הירקות, וכשאנחנו מדברים, אנחנו מדברים בדרך כלל על ירקות, פה בארץ מעט מאוד יש תבואה, יש תבואה, אבל היא לא בתוך המערכת הרגילה, בתוך המערכת הנורמלית. הירקות שיש לנו הם הירקות הללו שהם נזרעים בסוף השנה. עכשיו, צריך לדעת, חקלאי לא רוצה לזרוע בסוף השנה. חקלאי רוצה לזרוע אחרי סוכות. זמן הזריעה הוא תמיד לאחר סוכות. מדוע? מכיוון שכשהאדמה חמה, הזרע לא נקלט טוב. הוא לא נתפס טוב באדמה, ולכן זה גורם להם הרבה חסרונות. אין בדרך כלל, בשנה רגילה, אין זריעה בתאריכים הללו לפני ראש השנה. כל הזריעות בשנים רגילות הם אחרי חג הסוכות ואילך, זאת אומרת חשוון, זה זמן אפילו תחילת כסלו, אבל מכיוון שהשנה
היא שנת שמיטה, ובשנה הבאה שנת שמיטה, מכיוון שאי אפשר לזרוע בשנה השביעית, ישנם חקלאים, הם הגיבורי כוח, מכיוון שבזה הוא מאמר. הוא יכול לזרוע, ואם לא ילך, הכל יכול ללכת לאבדון. זאת אומרת, הוא יכול להפסיד את כל ההשקעה שלו בזרעים, במה שהוא שתל או במה שהוא זרע בקרקע בסוף הקיץ. זה יכול לקרות גם אם חלילה יהיה לנו בתחילת השנה, נגיד, אפילו אם הוא יזרע בסוף אלול, לקראת ראש השנה של תשע"ה, ויהיה גשם אחד, כמו שהיה בתשע"ד, אם אתם זוכרים, היה גשם אחד באזור סוכות היה גשום, ואחר מכן היה חודשיים של יובש. במקרה כזה החקלאי הפסיד את כל הזריעה שלו, לא יגדל לו שום דבר. מדוע? מכיוון שברגע שזה כבר נובט, הוא חייב לקבל מה? חייב לקבל השקיה בצורה סדירה. ואם הוא לא יקבל השקיה בצורה סדירה, פשוט ילך היבול, ועל זה נאמר גיבורי כוח. הם הגיבורי כוח שהם מכניסים את השדות שלהם למה? בעצם לרמת סיכון מאוד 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 גבוהה, אבל אם הם לא רוצים לזרוע בשנה השביעית, הם חייבים לעשות את הזריעה הזאת בשנה השישית ולקרות בשנה השביעית, ואלו יהיו הירקות שיהיו קדושים בקדושת שביעית. יש לנו חוץ מהירקות גם פירות. על פירות זה כבר הרבה יותר פשוט, העץ מניב כל הזמן, העצים מניב, אין אפשרות לעצור. העצים לא שמעו על שמיטה, הם לא למדו את פרשת בהר, והם גם לא מצטוו על זה, והעצים יניבו אם ירצה השם את תנובתם. אם יהיה גשם אז יהיה עוד יותר טוב. העצים יניבו את תנובתם אם ירצה השם אחרי, או אפילו כבר לפני פסח. הפרי הראשון שמגיע מיבול של תשע"ה יהיה השסק, הוא הראשון שתמיד מגיע לשוק כפרי, ואני לא מדבר עכשיו, יש עוד פירות מהערבה, שזה ענבים, אבל אלו ענבים שגדלות בחממות וכל מיני טכניקות אגרו-טכניות, אבל הגידול הרגיל שגדל בעצים רגילים, כמו בימי אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, שגידלו בעצים, הגידול הראשון הוא השסק, והשסק מתשע"ה, כל הפירות מכאן ואילך, מאחרי השסק, יהיו קדושים בקדושת שביעית. זה הדבר. לגבי פירות הדר יש מחלוקת. לגבי פירות הדר יש מחלוקת בין האחרונים. מה הוויכוח לגבי פירות הדר? הוויכוח הוא סיפור האתרוג. כל מי שלמד את סיפור האתרוג יודע, למדו פה קידושים. שירה למדה קידושים פה? מה? לפני שנתיים. טוב, חלק המבוגרים שבהם ודאי למדו קידושים. מי שלמד קידושים יודע שבתחילת המסכת שם מדובר בשלושה דרכים שווה האתרוג לאילן, ובדרך אחת לירק, והאתרוג דינו שהולכים בו בתר לכיתה. למען נפקא, המשמעות היא המעשית של הדין הזה, זה דיון גדול בגמרא, תסתכלו שם בסוגיה, יש שם מחלוקת רש"י ותוספות בתחילת הסוגיה, והמשמעות ההלכתית של הדבר הזה, זה שאם אדם יקטוף אתרוג אחרי ראש השנה, נגיד, הוא לא יספיק לקנות אתרוג עד ראש השנה, והוא יקנה את האתרוג מתי? ה', ו', ז', עד י"ד בתשרי תשע"ה, הוא ילקוט את האתרוג עד י"ד בתשרי תשע"ה. האתרוג הזה, לפי שיטת הרמב"ם, יהיה לו מה? קדושת שביעית. מדוע? מכיוון שבאתרוג, למרות שהוא עץ, הולכים בו בתר לכיתה. לא הולכים בו בתר חנתה בלבד, אלא הולכים בו גם בתר לכיתה. מדוע הדבר הזה? אם מישהו, אני אגיד את זה בקיצור אולי, רק שתתפסו, מה הבעיה של האתרוג? למה האתרוג הוא יוצא דופן מכל הפירות? למה הוא לא דומה לענבים? למה הוא לא דומה לשזיפים? למה הוא לא דומה לכל הזה? בגלל שמה מעמדו של האתרוג? הגמרא בסוכה אומרת, למה הוא נקרא פרי עץ הדר? למה הוא נקרא פרי עץ הדר? הדר באילנו משנה לשנה. מה פירוש המילים הדר באילנו משנה לשנה? כל השנה יש לך אתרוגים. יש לך? אם לא כותבים אותו, אז יש לך, בדיוק כמו אם ראיתם פעם עץ לימון, תלכו פעם לראות עץ לימון, עץ לימון יש בו לימונים ויש בו חנתים באותו הזמן. זאת אומרת, יש לימון, שכבר ראוי לאכילה אפילו, ולידו יש גם
פרחים. בדרך כלל עצים בנויים בצורה מסודרת, יש פרחים, אחרי זה נופלים הפרחים, אחר כך מגיעים החנתים, אחר כך זה מתפתח, עד שיש פרי, וכשנגמר הפרי, ואחר כך מתחיל עוד הפעם מחזור. באתרוג זה האבי המשפחה הזאת, באתרוג אין מושג כזה של פריחה וקטיף בצורה מסודרת, אלא אתרוג הדר באילנו שנה בשנה, יש בו גם פירות, גם פריחות, הכל נמצא על העץ כל השנה, ולכן חכמים לא ידעו מה לקבוע לו תאריך, והתאריך שקבעו לו זה לכיתה. זה נאמר לגבי אתרוג. השאלה היא, האם משליכים מאתרוג ללימון? הבן דוד הכי קרוב לאתרוג הוא הלימון, והבן דוד היותר רחוק שלו הוא כל פירות ההדר, התפוז והאשכולית וכל הדברים הללו כולם. לפי שיטת הרמב"ם, התפוזים והאשכוליות שיהיו בתחילת תשע"ה צריך לנהוג בהם מה? קדושת שביעית. מדוע? מכיוון שאם אתה אומר שבפירות הדר אתה הולך בתר לכיתה, ואם אתה אומר שהלכיתה היא בשנה השביעית, אז תנהג בזה קדושת שביעית בפירות הללו. אם אתה בא ואתה אומר פירות הדר לא דומים לפירות הדר לא דומים לאתרוג, האתרוג הוא מיוחד, אבל התפוז, האשכולית, הקלמנטינה, המנדרינה, כל הפירות ההדר האחרים הם כמו כל האילנות. אז יוצא לך שאיזה פירות הדר יהיו קדושים בקדושת שביעית, אם אתה לא מדמה את הפירות הדר לאתרוג, אלא אתה אומר הפירות הדר הם כמו כל העצים. אז איזה פירות הדר יהיו קדושים בקדושת שביעית? רק הפירות הדר שיגיעו בתשע"ו, בתחילת הע"ו יגיעו הפירות הדר שיהיו קדושים בקדושת שביעית. נחלקו האחרונים איך לפסוק. דעתו של מרן הגאון הרב אליהו זצ"ל הייתה תמיד שצריך לנהוג בזה שנתיים קדושת שביעית, ככה הייתה דעתו של הרב אליהו, שבפירות הדר להחמיר שנתיים, זאת אומרת גם בשנה של תשע"ה וגם בשנה של תשע"ו. רוב האחרונים לא נקטו כך ונקטו שתפוז ואשכולית וכל הפירות הדר הרגילים, קדושתם תהיה רק בשנת תשע"ו, וזה מה שאתם רואים כאן, פירות הדר מחשוון תשע"ו עד סוף העיגול של תשע"ו, זאת אומרת עוד שנה וחצי בעצם, או שנה ורבע מהתאריך שאנחנו נמצאים בו היום. אלו הפירות והירקות שיכולים להגיע ושיהיו בהם קדושת שביעית. עכשיו אני חוזר עוד הפעם לסיפור הירקות. דיברנו על ירקות שיש בהם קדושת שביעית. איזה ירקות הם קדושים בקדושת שביעית? כל ירק שנזרע בשישי ונלקט בשנה השביעית. נחלקו הראשונים. דעת הרש והרמב"ן היא שירק כזה שנלקט בשישי, שנזרע בשישי ונלקט בשביעית, יש בו קדושת שביעית. יש ביניהם עוד ויכוח, ואני לא רוצה להיכנס לוויכוח כאן, בגלל שאתם לא כל כך בתוך הסוגיה עצמה. יש ביניהם ויכוח איזה גודל הוא צריך להיות בשנה השישית, ואני יוצא מתוך הוויכוח הזה, לא נכנס לוויכוח. אבל דעת הרמב"ם לא הזכיר את הדין הזה. הרמב"ם לא כתב בשום מקום שירק שנלקט בשנה השביעית ונזרע בשנה השישית הוא קדוש בקדושת שביעית, אלא אדרבה יש בלשונו של הרמב"ם לגבי ספיחים, כל הנלקט בשביעית הוא ספיח. יודעים מה זה גזירת ספיחים? אם לא, אני אחזור על זה בקיצור. גזירת ספיחים זוהי גזירה שחכמים גזרו, שכל ירק בשנה השביעית אסור באכילה. זה יותר חמור מכל מה שהתורה אמרה לגבי קדושת שביעית ולגבי פירות שביעית. התורה אמרה והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, וחכמים באו ואמרו מה? לא תאכל. לא תאכל את הירקות שגדלו בשנה השביעית. נחלקו המפרשים על איזה ירקות הייתה הגזירה הזאת. יש כאלו שבאים ואומרים, הגזירה הייתה על ירק שנזרע בשביעית. ירק שנזרע בשביעית, עליו חכמים גזרו את גזירת הספיחים שלו. אבל ירק שנזרע בשישית, אין עליו גזירת ספיחים. יש כאלו שאומרים בדעת הרמב"ם, שהרמב"ם אמר, לשונו של הרמב"ם היא כל הנלקט בשביעית, הרי זה ספיח. משמע מלשונו של הרמב"ם, שאפילו אם זה נזרע בשישי ונלקט בשביעית, דינו כמה?
כספיח. ככה לומדים בדעת הרב. הוויכוח הזה עורר ויכוח גדול בהלכה, הלכה למעשה, מה עושים בימינו. זה ויכוח ממש קשה, אחד הוויכוחים הקשים בהלכה. בדעת הרמב"ם היו שגם לא למדו כמו שאמרתי עכשיו, אבל בדרך כלל הזרם המרכזי או עיקרי השיטות באות ואומרות שדעת הרמב"ם היא שזה נחשב להיות ספיח. היה הרב אליהו זיכרונו לברכה, כשהוא היה צעיר, כשהוא היה צעיר, מה זה צעיר? צעיר זה לא צעיר, כמוכם, צעיר קצת יותר מבוגר, ואולי יכול להגיד לכם בערך לפני כ-30 שנה, אני עצמי למדתי איתו חברותה, ולמדנו בהלכות רמב"ם הלכות שביעית, היינו לומדים כל יום ראשון רמב"ם הלכות שביעית. והרב אליהו אמר בתחילת דרכו הייתה שהוא סבר כדעת הרמב"ם. וזה קשור לשאלה איך פוסקים במצוות התלויות בארץ, בארץ ישראל, זה קשור לוויכוחים גדולים שאני לא יכול כאן לפרט אותם. איך מערכת הפסיקה במצוות התלויות בארץ, מדוע, מה הבעיה, אני רק אתן לכם את זה בטעימה. מה הבעיה במצוות התלויות בארץ? הבעיה במצוות התלויות בארץ שמה? שאין שולחנו, אין מרן ואין רמה ואין איך לפסוק, אין איך לפסוק, יש לנו רק מקורות קדומים יותר שלא תרגמו את זה הלכה למעשה, והשאלה היא איך מכריעים בשאלות של הלכה למעשה. דעתו הייתה כדעת ארץ החיים סיטהון, שהוא כתב את הספר, הרב סיטהון, שהוא כתב את הספר ארץ החיים, ושם הוא כתב בכלל ב' בארץ החיים סיטהון, כתב שמה שאנחנו בארץ ישראל חייבים לפסוק כמו שיטת הרמב"ם. על פי המהלך הזה אמר הרב אליהו זיכרונו לברכה, אם כך כל דבר שנזרע בשישית ונלקט בשביעית, לפי שיטת הרמב"ם, מהו? ספיח. ואם הוא ספיח הוא אסור באכילה. ככה הייתה שיטתו בצעירותו. לאחר מכן, לאחר שהוא הוא שינה את דעתו והכריע כשיטת הרש והרמב"ן, ואפילו כתב עד כדי כך, הוא יצא אחר כך, הוא מספר על זה, הוא כותב על זה, שהוא חזר בו מפסקו הראשון, והוא עד כדי כך אחר כך כתב, הוא אמר שאם הרמב"ם היה יודע את המציאות של ימינו, גם הרמב"ם היה מודה לרש. זאת אומרת שהוא רצה להגיד שגם הרמב"ם הכריע בצורת הרש, ולכן על סמך זה אנחנו סומכים ואומרים שכל דבר שנזרע בשישית ונלקט בשביעית, יש בו קדושת שביעית, אין בו איסור ספיחים בדבר הזה. עכשיו, הפירות והירקות הללו, עד עכשיו ראינו איזה פירות וירקות יש להם שהם קדושים בקדושת שביעית. הפירות והירקות הללו יש מחלוקת בראשונים, או יותר נכון, בדעת הרמב"ן. דעת הרמב"ן בשכחת ספר המצוות. כולנו יודעים שיש לרמב"ן השגות על הרמב"ם. הרמב"ם מנה את המצוות עשה, ויש מצוות עשה שמה קרה לרמב"ם? שלדעת הרמב"ן, מה קרה לרמב"ם? נקרא לזה כך, שהרמב"ם שכח אותה, שהוא שכח מצוות עשה. כולנו מכירים את המצווה המפורסמת של מה? מצוות עשה ד' של מה? ארץ ישראל, כולם מכירים את זה כאן, זה בסדר גמור. כולם יודעים את המצווה הזאת. אבל לפני מצווה ד' יש גם מצווה ג'. ומה כתוב במצווה ג'? במצווה ג' אומר הרמב"ן לרמב"ם, שכחת עוד מצוות עשה אחת. שכחת מצוות עשה אחת, חוץ אומרת, היא גם קשורה לארץ ישראל, אבל היא חוץ ממצוות יישוב הארץ. מה אומר לו זה? אומר מצווה שלישית, וככה הרמב"ם כותב לרמב"ם, מצווה שלישית שאמרה תורה בפירות שביעית, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לאוכלה ולא להפסד, לאוכלה ולא לסחור. וזה דבר תורה. ואומר הרמב"ן, זה דבר תורה. זה דבר תורה שאסור שיש מצוות עשה. ואחר כך ממשיך הרמב"ן בסוף דבריו של הרמב"ן, ואומר, לעני ולגר תעזוב, שלא אמר לאביוני עמך תעזוב אותם, כמו שאמר לעני ולגר תעזוב אותם. זאת אומרת, הוא רוצה להגיד, במצוות שביעית לא כתוב לעני ולגר תעזוב אותם. מה כתוב במצוות שביעית? והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. למה לא כתוב כמו בלקט, שכחה, פאה, מייסרוני, שכולם כתוב בהם מה? תעזוב. כאן לא כתוב תעזוב. מה כתוב כאן? תאכל. אומר הרמב"ן,
אבל לשון אכילה מזכיר בהם הכתוב בכל מקום. זאת אומרת שמה? ככה נחלקו האחרונים בדעת הרמב"ן, האם הרמב"ן רוצה לבוא ולומר שיש לי מצווה חיובית מה לעשות? לאכול פירות שביעית. שבת הארץ, בשבת הארץ, הרב זצ"ל מביא את שתי השיטות. תסתכלו איך הוא כותב, ויש מי שנראה מדבריו שיש בכלל זה המצווה לאכול פירות שביעית. ויש אומרים שאין שום מצווה באכילתם, אלא שבא כתוב לאסור בהם דברים שחוץ מאכילתם, כגון הפסד וסחורה. זאת אומרת, יש אפשרות אחת לבוא ולומר, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, זה מצוות עשה, ויש אפשרות שנייה לבוא ולומר, מה? זה רק אם אתה תסחור בהם, אם אתה תפסיד בהם, אתה תבטל את המצוות עשה של לאוכלה, אבל אם אתה תאכל, אתה לא מקיים את המצווה. ככה מביא הרב את שתי הדעות. הרב כידוע, בכלל, במצוות שביעית, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אם היה מישהו שהחמיר אי פעם במצוות קדושת שביעית, קראו לו מי? הרב קוק. הוא זה שהחמיר במצוות קדושת שביעית, ותראו כאן גם כן. הוא הלך עד כדי כך, הוא אמר, ואם יש מצווה באכילת פירות שביעית, יש לומר שאסור לשבת בתענית רשות, מי שיש לו פירות שביעית כל זמן שלא אכלו. למה? בגלל שאם אתה אומר שיש מצוות עשה לאכול פירות שביעית, אז אתה לא יכול מה לעשות? שום תענית רשות, מכיוון שאיך אתה יכול לעשות תענית רשות אם יש לך אותו רגע מצווה לאכול פירות שביעית? זה באמת הפלגה, אבל אצל הרב זצ"ל רק צריך לדעת, אצל הרב זצ"ל הנושא של קדושת שביעית היה יותר מאשר בעצמות. כולכם, אני מעריך שלמדתם, לפחות חלק מכם, יש הלכה מפורשת בשוכנו, כתוב שהנוטל ידיו לפירות, הרי זה מגסי הרוח. מה פשט מגסי הרוח? כעס, כאילו חכמים לא רוצים את הנטילת ידיים. זאת אומרת, היו כאלו שנטלו ידיים למה? לפירות. בדיוק כמו שהם נטלו ידיים למה? ללחם, היו כאלו שנטלו ידיים לפירות. אומר השוכנו, נוטל ידיו לפירות, הרי זה מגסי הרוח. אומר הרב קוק, נכון, זה נכון, אני מסכים, זה כתוב בשוכנו, אין לי בעיה עם הדבר, זה כתוב בשוכנו. אבל כל זה באיזה פירות? של 6 השנים. אבל בשנה השביעית, שהפירות הם קודש, כן? הפירות עצמם, יש להם קדושת שביעית. בפירות כאלו, הנוטל ידיו הוא לא מגסי הרוח. זאת אומרת, ההסתכלות הזאת היא שמה? שיש מושג כזה של קדושת שביעית ברמה כזאת, ההסתכלות הזאת שיש קדושת שביעית ברמה כזאת, זה רק היה אצל הרב קוק. אני פעם הסברתי את הדבר, איך זה קרה לרב קוק, איך הדבר הזה קרה שדווקא הרב קוק היה המחמיר הגדול, לפי הרב קוק הוא אפילו אמר לא לעשות הבדלה עם הגביע של היין. ומדוע? מכיוון שהיין, מה קורה בזמן ההבדלה? נשפך קצת יין. אז הרב קוק אמר שלא לעשות הבדלה, ויש אולי ישפך קצת יין. ברור שזה לא הדין, הדין הוא שמותר. בגלל שקדושת שביעית אתה צריך לנהוג גרגיל כדרך כמו שאתה נוהג כל השנה, ואם אתה כל השנה מבדיל, אז גם כל השנה אתה מבדיל. אין בעיה הלכתית עם ההבדלה הזאת. אלא הרב קוק החמיר שוב פעם בקדושת שביעית. למה זה קרה לו? זה קרה לו פשוט מאוד. אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל הסיפור הזה הוא סיפור מפורסם, שפעם יצא הרב קוק עם רב אריה לוין לטייל, יצאו גם לטייל שניים. סופר שרב אריה מה עשה? כתב עלה מהשיח שעמד לידם, שהם עמדו שם ודיברו, אז רב אריה כתב עלה. סופר שהרב קוק אמר לו, איך אתה כותב עלה? הרי מה? לעלה הזה היה מה? שר שאמר לו, גדל. הרי כתוב שעל כל צמח וצמח יש מה? שר שאומר לו, גדל. אז אם אתה כותב את העלה הזה, אז מה אתה עושה? אז אתה בעצם פוגע בשר הזה שאמר גדל. דבר יהיה, הוא מספר שם משהו ככה הזדעזע מהדבר הזה, שאיך הרב קוק כל כך הקפיד בדבר הזה. אבל מה קרה כאן? התפיסה היא כזאת, בוא נגיד, אם אדם במשך 6 שנים מסתכל על כל פרי, על כל
תפוח, על כל עלה, הוא מסתכל על זה באיזה בחינה, באיזה עיניים הוא מסתכל על זה? מסתכל על זה, זה בעיניים של מי? יש פה שר שאמר לו גדל. אז זה מתי זה קורה? ב6 שנים. אבל בשנה השביעית, אז ממילא כל הפירות, כל השנים, או כל הפרחים במשך 6 שנים, הם קודש. מה קורה בשנה השביעית? על הקודש הזה נוסף עוד מה? עוד קודש. איזה קודש? של קדושת שביעית. אז אומר הרב קוק, אם זה כבר הופך להיות לא במדרגה של קודש, אלא זה כבר הופך להיות איזה בחינה? של קודש קודשים כזה. אז אם זה ככה, אז אני גם יכול ליטול ידיים, ואני צריך ליטול ידיים, אני לא יכול לשבת בתענית. ההסתכלות של הרב קוק, מכיוון שכל 6 שנים היה אצלו כל פרי וכל ירק שגדל בארץ ישראל קדוש וברמה של קודש, בשנה השביעית זה הכל הפך אצלו להיות מה? איזה רמה של קודש קודשים, ולכן הוא הכניס בדבר הזה. ואם תסתכלו טוב, תראו את החזון איש, אם אתם רואים פה את החזון איש על הסוגיה הזאת, אומר החזון איש, לכאורה אין חיוב לעולם לאכול פירות שביעית שאינם כשלמים שיהיה מצווה באכילתם. זאת אומרת, מה אומר החזון איש? החזון איש אומר, לא יכול להיות שיש מצווה לאכול פירות שביעית. זה לא יכול להיות, פשוט לא יכול להיות. ואחר כך הוא אומר גם כוונת הרמב"ן, איסור סחורה הוא ממניין עשה כמבואר בדבריו, אבל אין עשה באכילתן. אין מצווה באכילתן ולא שייך להעמיד שבעשה להעמיד, והעמיד הרמב"ן את איסור הסחורה במניין העשים. זאת אומרת, אתם רואים כאן שאצל החזון איש זה בכלל לא נכנס לתחום המחשבה שיש מצוות עשה באכילת פירות שביעית. לעומת זה לדעת מרן הרב זצ"ל, היה ברור לו שיש לפחות דעה אחת מהרמב"ן שיש מצוות עשה לאכול פירות שקדושים בקדושת שביעית. למה הרמב"ן סחורה כן, בגלל שהוא אומר, הייתה שמעת אצלכם לאוכלה ולא לסחורה. אז אם אתה סוחר, אז אתה מבטל את העשה של האכילה. זאת אומרת, הייתה שמעת אצלכם... לא, אם אתה אומר, אין מצוות עשה לאכול, רק אם אתה עושה סחורה, כשאתה הופך את זה, אז אתה מבטל את המצוות עשה. זאת אומרת, זה מין לאו שבא בכלל עשה. זה מין לאו... המצוות עשה, הייתה שמעת אצלכם לאוכלה, אבל לא לאוכלה ככה, אלא לא להפסיד אותה. לא מצווה לאכול באופן. כן, כן, יש כמה. עד כאן דיברתי איתכם ברמה הזאת של מה? יש מצווה לאכול פירות שביעית. הרמב"ן, כן מצווה, לא מצווה לאכול פירות שביעית. אני אבל רוצה להיכנס עכשיו איתכם דווקא לכיוון אחר. לכיוון אחר. לא לכיוון של מה? של ספר המצוות. לא לכיוון של ההלכה הפשוטה. אני רוצה להגיד דבר אחר. אני מעריך שיושבים פה, בין אלו שיושבים כאן, אני מעריך פעם 80-90% הם גרים בערים, בבתים מסודרים, אין להם לא פרה ולא כבש ולא עץ גפן ולא עץ תאנה. רובם אנשים נורמליים, מכאן מהיישוב, שמה? שיש להם בתים מסודרים, למי בית גדול יותר, למי בית קטן יותר, מי גר בקרווילה ומי גר בבית, אבל כולם גרים באיזה שהם בתים נורמליים. מעט מאוד פה בוודאי, 20 נגיד, 80% ודאי, הם, אין להם, בוא נגיד, הם אפילו לא ראו מאיפה העץ גודל. זאת אומרת, הם לא שקלו עצים, הם לא נטרו עצים, הם לא פרשו, והם לא קצרו ולא בצרו, ולא עשו שום דבר שקשור למלאכות הקרקע, נקרא לזה לצורך העניין, מלאכת הקרקע. בודדים, אולי יש פה כמה, יש פה בודדים שקצת קשורים לאדמה. מה? יש אדמה? משפחה? לא, אבל לכם בבית, יש משהו? מה? נו, בערים יש גינות בערים, אבל הוא גר בבית עם 14 קומות, הוא גר בקומה 12 וחצי, מאחור אני, שהוא את המדינה שלו רואה רק דרך הגנן, שהוא משלם לו בתחילת החודש, ובחיים שלו לא עבד שם.
למה אני אומר את הדברים? אני אומר את הדברים, לא שאני בא להגיד לאנשים לעבור לכפר, לא זה. הכוונה שלי אחרת. הכוונה שלי לבוא ולומר כך. התורה מדברת על מצוות השמיטה כמצווה חשובה, משנה במסכת אבות, גדלות הבאה לעולם. חז"ל באים ואומרים, אז תרץ הארץ את שבתותיה, ש70 שנה של הגלות של תקופת הבית הראשון היו כדי לרצות את ה70 גלויות שהיו מההתחלה של זה. התורה באה ומדברת על מה? על חשיבות מצוות השמיטה ועל מעלתה של מצוות השמיטה. אדם יכול לעבור את שנת השמיטה ואפילו מה? לא לדעת שהוא עבר את שנת השמיטה. יכול לעבור את שנת השמיטה, אולי הוא ישמע 2 שיעורים, 3 שיעורים, ואם הוא יהיה רציני הוא גם ילמד משניות במסכת שביעית, אבל הוא לא ידע מה, הוא לא ירגיש מה זה שמיטה. אני יכול לספר לכם סיפור. גיסי היה רב במקסיקו, לא היה, היה שליח במקסיקו, והוא היה שולח תמיד בחורים ממקסיקו לכאן, לארץ ישראל, לשנה, יש להם במקסיקו כזה מין שנת השתלמות, ואחר כך הם חוזרים למקסיקו כשליחים של נוער. אז פעם אחת לפני שחד השמיטות הוא שלח חבר'ה לפה לארץ ישראל. חבר'ה צעירים, 17, 18, כאלה, שאומרים תיכון ועוד לפני האוניברסיטה שם. גם פה לקורס ללמוד בארץ ישראל. טוב, אמר להם, אבל תראו לכם, שנה הבאה בארץ ישראל תהיה מה? שנת שמיטה. ומכיוון שזה שנת שמיטה, כדאי לכם לראות, זה לא, במקסיקו לא תראו אף פעם מה? שמיטה, אין מה לחוש. במקסיקו אין שנת שמיטה במקסיקו, זה הכל זה. אז תלכו, אם אתם הולכים לארץ ישראל. אחרי שנה הם חוזרים לשם, פוגש אותם, שואל אותם, אומרים, תאמנו איך הייתה השמיטה בארץ ישראל, ואז הם אומרים לו, תשמע הרב, אנחנו לא יודעים, על מה אתה מדבר? איזה שמיטה? מה היה? מה הסיפור? מה רצית שיהיה כאן? מה התברר? הם הלכו פה ללמוד, לא משנה, באחד הבתי מדרש פה בירושלים, קנו פירות של נוכרי, והכל טוב. לטעת הם לא נוטים, לחרוש הם לא חורשים, לבצור הם לא נוצרים, אין שום בעיה, לאכול הם אוכלים כמו כל השנים, הכל טוב מאוד, אבל מה? אבל שמיטה הם לא הרגישו, הם לא יודעים מה זה שמיטה. עכשיו, אם תפקידנו, או אם הרגשתנו, שאנחנו רוצים במהלך שנת השמיטה להתקדש, אנחנו רוצים להתרומם קצת, רוצים קצת לתפוס גובה מסוים, אנחנו לא יכולים לאכול פירות וירקות רגילים שאין בהם קדושת שביעית. זאת אומרת, מי שלא יאכל פירות שהם קדושים בקדושת שביעית, מלבד החקלאי, על החקלאים אני לא מדבר. החקלאי מרגיש טוב מאוד מה זה שמיטה. חקלאי שלא מעבד, חקלאי שלא זורע, או אפילו כפי שאמרתי לכם, חקלאי שזורע לפני הזמן, זה, הוא מרגיש, הוא יודע מה זה שמיטה, בגלל שהוא מהמר על כל, נקרא לזה, כמעט כל כספו. כמעט כל כספו, השקעה בשתילה ובזריעה זה לא משחק ילדים, זה המון המון כסף הדבר הזה, ואם חלילה הכל הולך, הכל הולך. אז פרנסתו הלכה. אפילו כל משען חייו יכול לפעמים לקרוס במקרים מהסוגים הבאים. אבל אני לא מדבר לכם, זה חקלאים. אבל אנחנו, בני האדם הרגילים, אנשים שלא עוסקים יום בגיזום וזמירה וכל המלאכות שמתעסקות סביב הדבר הזה, אם אנחנו רוצים לדעת מה זה שביעית, אנחנו חייבים לנהוג ולחפש את הפירות שהם קדושים בקדושת שביעית. כאשר האדם במשך כל השנה, כפי שהראיתי לכם קודם בשקף הראשון, חצי שנה הראשונה יאכל ירקות שקדושים בקדושת שביעית, חצי שנה השנייה יאכל פירות שהם קדושים בקדושת שביעית, בסוף השנה הוא יעבור מערכת שנקראת שנה, ומה יהיה לו במשך השנה? מערכת של קדושה. הוא ייכנס למערכת אחרת. אם אנחנו שואפים לבית מקדש, אנחנו שואפים להתרוממות, אם אנחנו שואפים טיפה להבין איזה מערכות של קדושה מיועדות לנו או צמודות לנו, אנחנו חייבים להתחיל. זאת אומרת, אי אפשר להבטיח כדי שתקעת לבוא ולומר אני אקנה פירות של נוכרים, וזה לא משנה איזה נוכרים אתם קונים.
רק שתבינו, זה לא משנה אם אתם קונים נוכרים ממש, או אתם קונים היתר מכירה, או אתם קונים חוץ לארץ, יבוא, כל הדברים כולם, אין בהם מה? קדושת שביעית. אין בהם קדושת שביעית. גם בהיתר מכירה אין קדושת שביעית, גם בנוכרים אין ישיר, וגם ביבוא אין בכל הדברים הללו טיפה של, נקרא לזה אפילו ריח של קדושה. נכון שבשיטת המפים יש בפירות שביעית שגדלו אצל עכו"ם קדושת שביעית. יש מפים כזה, אבל להלכה, אנחנו קיבלנו כאן את דעתו של בית יוסף, שאנחנו פוסקים שאין קדושת שביעית בפירות של נוכרים. ולכן באופן עקרוני, הדבר הזה פשוט, שאדם שרוצה לאכול פירות שהם קדושים בקדושת שביעית ורוצה להתקדש בקדושתה של השביעית, צריך איכשהו לחפש את הפירות והירקות הללו שהם קדושים בקדושת שביעית. ואני רוצה להגיד לכם אפילו מבחינות מסוימות, אני מוכן אפילו ללכת לקולות בדברים מסוימים של קדושת שביעית, ובלבד שמה? שהתפיסה הרוחנית הזאת, שאנחנו שואפים לקדושה, שאנחנו רוצים להתקדש בשנה השביעית, היא תהיה המוטו שתוביל את הדברים בצורה הזאת. למה בחצי שנה השנייה עם ירקות? אי אפשר, זה מה שהסברתי. קדושה שביעית בירקות זה רק אם זה נזרע בשישי. אם זה נזרע בשביעית זה ספיח, ואתה לא יכול לאכול אותו. יש אפשרות, בוא נגיד, עגבנייה פלפלים למשוך 8 חודשים, אבל זה חייב להיות מירקות שמה? שהתחילו לפני השמיטה, נזרו לפני השמיטה. אין אפשרות, ירק, אם הייתי יכול לגדל ירק שנה שלמה, הוא כמעט לא היה ירק, הוא כבר היה הופך להיות איזה שיח כזה. אבל באופן עקרוני ודאי שזה ירק. אם היה אפשר להגיע למצב כזה, שיהיו ירקות כל השנה, כאילו שמשעשית, אבל תכף נראה שיש כן אפשרות אחת. מה? הרב קוק חשש לכל השיטות. הוא הכניס בכל ה... גם למי שגר בבני ברק, מחזני שזה יכול גם כן, אבל בוא נגיד ככה, ברגע שאתה אומר, אם אתה חושש למביט הזה שיש קדושת שביעית, אין יותר מכירה. זה לא הולך יחד. זה כבר הרב ישראלי דיבר על זה באריכות. אנחנו כבר דיברו, הרצוג דיבר על הדבר הזה, שאם אתה אומר שיש קדושת שביעית בשביל נוכרים, אז איך אתה מתיר לחקלאי לעבוד? זאת אומרת, מי ששומר קדושת שביעית בפירות היתר מכירה, הוא יכול להגיד את זה, אבל בעצם זה לא, לוגית הלכתית זה לא עובד. בגלל שאם אתה אומר יש קדושת שביעית בפירות עכו"ם, ואתה מגדיר את הפירות בפירות עכו"ם, אז איך החקלאי עבד שם? הוא לא יכול לעבוד שם, אם אתה אומר שיש קדושת שביעית. נכון? זה מזל מנומד את היסוד. טוב, בכל אופן, זה לגבי הפירות והירקות שהם יהיו קדושים בקדושת שביעית. מה יש לנו עוד בשנה השביעית? יש לנו בשנה השביעית את הירק של המצה המנותק. אני יודע למה זה לא עובד, אני לא יודע. מה זה מצעים מנותקים? אין הרבה, מבחינה אמיתית אין השנה הרבה. לא יהיה הרבה מצעים מנותקים. זה מאוד קשה, מאוד מסובך. אני רק אסביר לכם את הלוגיקה ההלכתית של זה, את ההסתכלות ההלכתית של זה. אין בזה ודאי קדושת שביעית במצעים המנותקים, אבל ברור שהמצעים המנותקים זה רק של יהודים. אין מצעים מנותקים של גויים, דבר כזה עוד לא נוצר, אולי יתצא, אבל בינתיים זה לא נוצר. הדבר הזה, מה הלוגיקה ההלכתית של מצב מנותק? אני אעבור על זה מהר, ושאני לא רוצה להתעכב על הדבר הזה. היסוד של הדבר הוא כזה. יש לי גינה, כן? יש לי גינה. אתם רואים את הגינה. עכשיו, על הגינה אני שם איזשהו דבר שהוא נקרא ניתוק. זה יכול להיות מפלסטיק, זה יכול להיות מתכת, זה יכול להיות אני יודע מה, פלסטיק, מתכת, זכוכית, כל הדברים הללו שהם בלתי אוויריים. על גבי זה אני שם עכשיו את העציץ הזה. עכשיו, העציץ הזה הופך להיות מבחינה הלכתית, זה העציץ שמוגדר מבחינה הלכתית כמה? עציץ שאינו נקוב, בדיוק, זה העציץ שאינו נקוב. מה דינו של עציץ שאינו נקוב בשביעית? עכשיו, באופן כללי, בכל הש"ס, בכל ההלכות, בש"ס אפשר להגיד,
לגבי מצוות הכתובות בארץ, הציץ שאינו נקוב הוא מוגדר כאיסור דרבנן, אבל הוא נחשב להיות איסור, זאת אומרת הוא לא איסור של תורה. הציץ נקוב הוא נחשב להיות מה? כמחובר לקרקע, כמו הקרקע עצמה, ואם יש זריעה זה זריעה מדאורייתא, ואם זה צירה זה צירה מדאורייתא, אבל הציץ שאינו נקוב הוא מוגדר כאיסור דרבנן. יש בין האחרונים, בייחוד דעתו של הגאון אלחנן זלמן, הייתה שבשביעית הדין הזה לא נאמר. זה נאמר בכל התורה כולה. בתרומות ומעשרות, באורלה, שם זה נפסק בשולחן. בתרומות ומעשרות באורלה זה נפסק בשולחן. אבל בשביעית זה לא נפסק בשולחן. לא שולחן. אין שולחן, השביעית, כן? ומכיוון שכך, אני לא יודע האם הציץ שאינו נקוב בשביעית אסור, הוא ניסה להגיד שזה מותר, בסוף הוא כתב, ולולא, אם לא הייתי מפחד הייתי אומר, אבל אני גם מפחד בדבר הזה, להגיד כזה חידוש, שהציץ שאינו נקוב בשביעית מותר, ולכן ההכרעה ההלכתית בדבר הזה היא שגידול במצב מותק בשטח פתוח אסור מדרבנן, כפי כל הדינים של הציץ שאינו נקוב. יש את זה, כפי שאמרתי, באורלה ובתומאס מייסס ועוד כמה וכמה. אלא מה? פה נוצר מצב חדש. נוצרה שאלה, בירושלמי נוצרה שאלה, אתם רואים את הבית הזה, יש לו דק, הציץ הזה הוא לא מנותק, זה הציץ שמה? בתוך האדמה, הוא יושב בתוך האדמה. בבית אין רצפות. לפני 50 שנה הבתים היו בלי רצפות, כמו אם תלכו היום לדיר אל-בלח, אתם יכולים לראות, הקומה הראשונה זה בלי רצפות, רק הקומה השנייה זה עם הרצפות. בקומה הראשונה מה יש שם? גם למעלה יש את אותו דבר, למטה העיזים האמיתיות ולמעלה העיזים הלא אמיתיות, אבל ככה זה בנוי הבתים שלהם, למטה זה, גם מי שייסע בחברון יכול לראות את זה, זה לא נדיר, מי שבקי רואה אותם, אבל הם גם מגדלים בתוך הבתים למטה. יש להם קומה ראשונה, וקומה שנייה, שם הם גרים, זה הקומת מגורים שלהם, הפנטהאוז שלהם. אבל אנחנו מדברים על הקומה הראשונה, וזה בתוך האדמה. עכשיו, אומר הירושלמי כך, אומר בירושלמי באורלה, תחילת הירושלמי באורלה, אומר הירושלמי, אומר כך, מה הדין של עץ שגדל בבית כזה? אם יש עץ שגדל גפן, במקום החסה הזאת, הוא גדל גפן, בבית הזה, אומר הירושלמי, הוא חייב באורלה. ולעומת זה, מה קורה עם התרומות ומעשרות של החסה הזאת? אומר הירושלמי, הוא פטור. מסביר הירושלמי למה? אומר הירושלמי ככה, כתוב, באורלה כתוב, כי תבואו אל הארץ, ואחר כך והרלתם את אור. זה טוב, תרתם כל עץ פרימה אחת, והרלתם את אור. אז כתוב כי תבואו אל הארץ. אומר ירושלמי, גם בית זה ארץ. מה הבעיה בבית? בית, מה ההבדל בין לגדל בבית? לא גדל בבית, זה בית, בית זה ארץ. ולכן, אורלה שכתוב בארץ, חייבת בבית, חייב גם באורלה. מה כתוב בתרומות ומעשרות? בתרומות ומעשרות כתוב, ראשית, היוצא השדה שנה בשנה. ואני צריך להפריש מה? היוצא בשדה שנה בשנה. שם לא כתוב ארץ, אלא מה כתוב שם? שדה. אומר הירושלמי, בית זה לא שדה. בית כזה זה לא שדה. נכון, אתה יכול להגדיר את זה ארץ, אבל אתה לא יכול להגדיר את זה בגדר של שדה. אומר הירושלמי, ובשביעית צורחה. מה פירוש ובשביעית צורחה? צורחה זה לשון שמה? בבבלי, איך זה היה כתוב, בירושלמי כתוב צורחה, איך היה כתוב בבבלי? מה? או תיק או צריך עיון. זה בעצם מה שהיה נכתב בבבלי. למה? מה הבעיה עם השביעית? הבעיה בשביעית היא כזאת, כי בשביעית כתוב מה? והייתה שבת הארץ לכם נאכלה. אז איך קוראים לזה? ארץ. ואז זה כולל בית או לא כולל בית? כן, ארץ כוללת גם בית, זה כמו שכתוב לגבי אורלה. אבל מה כתוב עוד בשביעית? שדך לא תזרע, קמך לא תזמור. שדך לא תזרע. שדך זה לא כולל מה? בית. אומר הירושלמי צורחה. מה פירוש צורחה? אני לא יודע, אני פשוט צורחה, צריך עיון, אני לא יודע מה לעשות עכשיו. אמרת לי כללים על אורלה, אמרת לי כללים על תרומות ומעשרות, אבל אני לא יודע מה לעשות עם מה? עם שביעית שיש בה גם זה וגם זה. הרמב"ם, מה עשה הרמב"ם בהלכות שמיטה ויובל, בכל השאלות הללו?
בהלכות עורלה הוא כתב שהגדל בבית חייב, בתרומות ומעשרות כתב פטור, ובשביעית מה הוא כתב? לא כתב, פשוט לא כתב, בשביעית. בגלל הצורחה הזה הוא לא ידע, לא שהוא לא ידע, הוא ידע, אבל הוא לא כתב. הוא אמר בתרומס ומעשרות הוא כתב פטור, ובשביעית בעורלה הוא כתב חייב, ובשביעית הוא לא כתב צורחה, היה לו צורחה, גם הוא נשאר עם הצורחה הזה. היו חלק מן האחרונים שבאו ואמרו, במקרה כזה אתה פטור. איך הייתה הלוגיקה של חכמים הללו? בראש הלוגיקה הזאת עמד בעל פינת השולחן, רבי ישראל משקלוב, שהוא היה מעליית תלמידי אגדה בצפת, ואחר כך בירושלים. והסיפור של הספר שלו הוא סיפור מדהים. מי שקרא פעם את ההקדמה שלו לספר, זו הקדמה מדהימה. סתם לראות איך עבדו באותה תקופה את ארץ ישראל. אנחנו עוד לא הגענו לקרסוליים של הקרסוליים של הקרסוליים שלהם, כשהם עלו כאן לארץ ישראל ובנו, הגיעו לצפת ועוד הטורקים היו כאן, וזה היה ממש ממש לא נעים לעומת מה שאנחנו חיים היום. היהודי הזה, רבי ישראל משקלוב, בעל פאת השולחן, הוא הלך ככה ואמר, שביעית בזמן הזה זה רבנן, בירושלמי זה מה? צורחה, זה נשאר בספק. אז אם שביעית זה רבנן, בספק בדרבנן מה הדין? אז גם אני צריך להקל בבית. באו הרב קוק והחזון איש ולא רצו לקבל את הפעולה הזאת של בעל פאת השולחן. הוא לא יחיד, בעל פאת השולחן הוא לא יחיד, אבל הוא היה אבי השיטה הזאת. באו הרב קוק והחזון איש ואמרו, זה לא מדויק. זאת אומרת, זה מדויק, אי אפשר להגיד לא מדויק על בעל פאת השולחן, אבל באו החזון איש והרב קוק והחזון איש ואמרו, יכול להיות הרי העסק כתוב בשבתה הארץ. יכול להיות שכל הדיון של דדן זה בלא תעשאים, של אם יש איסור, אין איסור בדבר הזה. אבל אם אתה מגדל בתוך בית, יש בזה מה? עדיין איסור של בשבתה הארץ. אתה עובר על האיסור של בשבתה הארץ, ולכן אנחנו כתבנו כאן גידול בקרקע בתוך בית, ספק איסור של תורה, זה הצורחה של הירושלמי. עכשיו, מה שקורה, בא החזון איש ועשה מה שנקרא ארכיבי התרי ריכשה. מה פירוש ארכיבי התרי ריכשה? הוא הקים שני סוסים. למה הוא הקים שני סוסים? הוא בא החזון איש ואמר כאן, זה הדבר הזה הוא מה? אולי אסור מדרבנן. זה ודאי לא מהתורה, הוא רק אסור מדרבנן, להציג שאינו נקוב. כפי שיבדי דעת מן הייתה שזה מותר, אבל בוא נגיד שזה אסור מדרבנן. הירושלמי הסתפק מצד מה? מצד העשה של התורה. בא החזון איש ואמר כאן, וגם הרב קוק הלך בדבר הזה, אם אני אחבר את שני הדברים ואני אעשה מצע מנותק בתוך בית, אז חיברתי את שתי הספקות, זה ספק באיסור דרבנן, מכיוון שזה ספק באיסור דרבנן, הדבר הזה יהיה מותר, וככה הכריע. קודם בשמיטה דרבנן. ודאי שמותר בהשגיה, ודאי. קודם בשמיטה דרבנן. בית זה... לא, זאת אומרת, ברור שבשמיטה דרבנן. אבל הם לא נכנסו לקטע של דרבנן, הם נכנסו מכיוון אחר. הם נכנסו בעצית שאינו נקום, ונכנסו כל היתר, זה רק בבית בשמיטה דרבנן. יש שמיטה דאורייתא. הירושלמי נשאר בצורכיון בזה. הירושלמי דיבר בדאורייתא. הירושלמי דיבר בדאורייתא. אבל הם רוצים לעשות כולה על כולה ולהתאים. הם רוצים לעשות כולה על כולה, אבל לא כולה נפתח. זה דרבנן, כולה שזה ספק. לא, בגלל שזה עצית שאינו נוקו. כיוון שזה עצית שאינו נוקו והוא דרבנן. אני לא יודע אם הם יתירו כשיש שמיטה דאורייתא, אם הם יתירו את הדבר הזה, אבל נראה לי שהם יוכלו ללכת על הקו הזה. אם הם הולכים על הקו הזה, אבל לא תלוי בשביעית. הוא לא תלוי בשמיטה, הוא תלוי בזה שאינו נוקו. שהעציץ הזה הוא נוקו. הדבר הזה, זאת הייתה השיטה שקיבלו בתקופה ארוכה בגוש קטיף. אתם יכולים לראות כאן את צורת הגידול, זאת חממה מצבא דרום. יש פה ניילון, עד זה יש פרלי, עד זה יש עציצים, וחילוק גם בעברית. לא, את האילנדים, באותה תקופה היו רק ערבים של חגימס, שהם
ניסו אחר כך להעתיק את השיטה אבל לא הצליחו. אתם רואים את הגג למעלה, הכל על העקום. זה הציץ נקוב, זה נקוב. לא משנה, אבל אבל למטה יש, את הליון למטה, שהוא יצא. נקוב כדי להוציא מים. אין הציץ שהוא לא נקוב אמיתי, זאת אומרת לא שראיתי. התכוונתי, הלכתית, יש, אבל מציאותית אין עציץ שאין לו חור. אין עציץ שאין לו חור. אני זוכר, הרב שמעון בירן, וכשבאנו פעם ראשונה להסביר לרבון שפירא את הנושא הזה של עציצים נקובים ושאינם נקובים בחרמות, זה היה בערך לפני 28 שנה. באנו אליו הביתה, בבית שלו, ורבון לא היה